אסותא טוק, פודקאסט הבריאות של אסותא ורדיו תל אביב, עם עינב גלילי. הרבה מחקרים כבר נעשו על ההשפעה שיש לרשתות החברתיות, על המראה, הדימוי העצמי, וכנגזרת מזה גם על המוטיבציה לבצע שינויים בהופעה וניתוחים פלסטיים. המרואיין שלנו רואה כמה מגמות מעניינות, פוגש אותם כל יום בקליניקה שלו באשדוד, למשל גיל מנותחים שיורד, יותר גברים שמגיעים לניתוחים פלסטיים, ומצד השני גם מגוון הולך וגדל של טיפולים שאפשר להציע. דוקטור יואב אברהמי, מנתח פלסטי באסותא, מנהל שירות ניתוחי מוז בבית החולים קפלן. שלום. שלום וברכה. שאלה מסקרנות שלי קודם כל. הרי זה תחום תחום הפלסטיקה, שכל יום יש בו איזה טיפול קצת אחר ווריאציה קצת אחרת, או שלוקחים משהו ונותנים לו שם אחר כי יש לו איזה פיל שיווקי. כרופא ראית מתישהו לאחרונה טיפול שאמרת וואלה, זה דבר משנה משחק, זה משהו חדש שאני יכול להציע למטופלות, למטופלים שלי? האמת שכן, לאחרונה, ב-2018 ראיתי משהו מעניין. פלסטיקאי מאוד מפורסם צרפתי בשם ולדימיר מיץ, שהוא אדם חם ואוהב ישראל ומגיע לכנסים שיש לנו פה של הפלסטיקאים כמעט כל שנה, שנתיים, ככה שאני מכיר אותו גם באופן אישי. הוא פרסם מאמר בעיתון הצרפתי של כירורגיה פלסטית בצרפתית, ככה שהרבה לא קראו אותו, על איזשהו סוג של מיני מתיחת פנים שהוא פיתח במהלך השנים, ותיאר כמה עשרות של מקרים שהוא עשה, שלמעשה מה שעמד מאחורי, הוא קרא לזה אגב מיקרו מתיחת פנים, הוא קרא מיקרו ליפט, והוא בעצם הסתכל שהרבה נשים שהם עוד לא בגיל של מתיחת פנים גדולה, זאת אומרת, הם לא עברו את גיל סוף 60-70, הם סוף שנות 40, גיל 50 כזה, הם באות אליו ואומרות לו, דוקטור מיץ, יש לך אולי איזה משהו שהוא יעשה לי ככה, ואז הן תופסות שתי אצבעות בכל צד של האוזניים, ומותחות ככה כלפי מעלה, וכשהוא ראה את התנועה הזאת, הוא החליט לפתח את המיקרו מתיחת פנים שלו. כשצריך להגיד, מתיחת פנים זה משהו שאנחנו רגילים לחשוב עליו, כדבר שקורה בשלב די מאוחר בחיים, ושהוא נורא רדיקלי. נכון, שאת צריכה הרבה זמן להישאר בבית, ובדיוק ככה, בדיוק ככה. רבקה מיכאלי אהובתי, אני מרשה לעצמי לצטט, כי זה דבר שהיא אמרה אותו לידי בתוכנית טלוויזיה, היא אמרה, רק האוזניים שלי במקום המקורי, ששם הם היו בהתחלה. זאת אומרת, אנחנו רגילים לחשוב על זה כמשהו שהוא נורא דרמטי. יפה, אז אגב, ולדימיר מיץ ביסס על האוזניים את המיקרו מתיחת פנים, כי מה שהוא עשה, הוא עשה ניתוח שלוקח בערך לעשות שעה וחצי לעשות אותו, את לא חייבת בהרדמה כללית. הרדמה מקומית עם קצת טשטוש, מוציאים רצועה של אור עד 3 סנטימטר סביב האוזן, ואז מותחים את השרירים שצנחו לאוזן, ואז תופרים את האור. ככה עושים בכל צד. ואתה ראית את זה ומה? ואני ראיתי את דג לך באצבעות, לקחת את האוזניים. וואו, זה בדיוק מה שאין לך פתרון כל כך טוב, ולא ידעת בדיוק מה לעשות עם האוכלוסייה שבאים עליך. יש הרבה פתרונות שאף אחד מהם לא היה כל כך דרמטי, והנה מגיע מישהו שהוא אושייה, שהוא לא היה כותב מאמר בעיתון שהוא מבוקר אמיתים, בלי שהוא בדק אותו עשרות פעמים, כמו שהוא מתאר שם, ואני פשוט נפל לי הסימון שזה מה שאני רוצה לעשות, והלכתי ולמדתי את הניתוח הזה, והיום זה המיני מתיחת פנים שאני עושה, את השיטה שלו, וסך הכל אני רוצה להגיד שזו שיטה מהממת, ואם אתה בוחר נכון את המטופלת או את המטופל, בעיקר עושים את זה אצל מטופלות, כי נורא קל להסתיר את הצלקת בשיער, זאת אומרת המטופלת עושה את הניתוח שהוא יחסית קצר, יוצאת חבושה, אחרי יומיים מורידה את התחבושת, שמה את השיער מעל האוזניים, וזהו, יוצאת החוצה. יוצאת החוצה על הקניון, ולא תדעי שהיא עשתה ניתוח, מפני שבגלל שאתה לא מרים פה מתלים של אור, ואתה לא עושה דברים מאוד מאוד גדולים, ולא משאיר נקזים, ולא יוצר חללים בין האור לשרירים, אז אין איזה נפיחות גדולה, אין שטפי דם תת-עוריים, זה ניתוח באמת נחמד, שוב, לא מתאים לכל אחד, זה לא שעכשיו מישהי שומעת ואומרת, אוי כן, זה מה שאני רוצה, לא, זה שוב ניתוח, את צריכה לבוא לייעוץ ולראות אם את מתאימה לדבר הזה, אבל שוב, לאותן בנות שצריכות את זה, זה פתרון מדהים וזה game changer בעיניי. אתה מסתכל על האופן שבו אנחנו משתנים, כן. ציבור המטופלים, המטופלות, הלקוחות. אמת. מה אתה רואה? אני רואה
א', אני די שמח, אני אגיד לך למה. כשאני מסתכל היום תמונות על סבא וסבתא שלי, אוקיי, שהיה לי סבא וסבתא שהיו ניצולי שואה, והיה לי סבא וסבתא שלא היו ניצולי שואה, ועדיין כשאני מסתכל על התמונות של כולם בגיל 40, הם נראים מבוגרים, הם נראים סקנים, סליחה, אסור להגיד את המילה הזאת, זה לא אבל כשאני מסתכל על התמונות שלהם שהם היו בגיל 40, ועל התמונות שלהם בגיל 70, הם נראים בערך אותו דבר. אותו דבר. אולי יש לזה יתרון פסיכולוגי, אתה גומר עם זה במכה. יכול להיות, יכול להיות. ואז משייט. יכול להיות, את יודעת, באמת, חשבתי שאולי זה רק איך שאני זוכר אותו. יכול להיות שפשוט אנחנו כבר יותר מבוגרים, ולכן, אתה יודע, אנחנו מסתכלים על זה אחרת. בסלחנות, אז זהו, חשבתי שזה כך, אולי זה רק איך שאני זוכר אותם בסוף דרכם, אבל לא, כשאני ממש משווה את התמונות שלהם בגיל 40 ו-70, אני רואה שהם בערך אותו דבר, זאת אומרת, הם הזדקנו נורא מהר בדור ההוא. והיום, שאני מסתכל על אמא שלי, למשל, שעברה את גיל ה-70 ועל החברות שלה, הן נראות הרבה יותר צעירות, ויש לזה סיבה. היום הגבר הממוצע והאישה הממוצעת משקיעים הרבה יותר ב-well-being שלהם. הם נראים יותר טוב, הם מודעים יותר לא ללכת בשמש, הם מודעים להשתמש בקוסמטיקה, הם עושים ספורט, הם אוכלים יותר בריא, הם מנסים להפחית סטרס, אני מאמין. שוב, כל הדברים האלה שלא היו לדורות הקודמים, אנשים היום נראים בכל גיל יותר צעירים, אוקיי? ולכן, כשאני מסתכל על השינויים, על האוכלוסייה שבאה אליי היום, אז אני דבר ראשון שואל את עצמי, איך הוא נראה לגילו? כשאם הוא נכנס, כל מטופל שנכנס אליי, אני אומר לעצמי בראש, בין כמה אני חושב שהוא. ואם הוא אומר לי, אני בן 70, חשבתי שהוא בן 50, אז הוא נראה מדהים. ואם הוא אומר לי, אני בן 30, וחשבתי שהוא בן 50, אז יש פה הרבה עבודה. מבינה? אז בהתאם לזה... ואתה לא מפחד מהרבה עבודה. אני לא מפחד מהרבה עבודה, למרות שרוב האנשים היו מפחדים מהרבה עבודה. שוב, זה אותה מגמה. אם פעם אנשים היו מוכנים להגיד, אנחנו נוסעים לחול, או לסנטוריון, אני יודע איך ככה קראו לזה, שהבחורה בעצם הייתה הולכת ועושה מתיחת פנים, בדיוק ככה, פנים וצוואר ומצח ואפפיים, וחודשיים לא הייתה יוצאת מהבית. היום אנשים לא רוצים את הדברים האלה. הם מחפשים פרוצדורות הרבה יותר קלות, גם מבחינת משך הניתוח וגם מבחינת ההחלמה, לחזור יותר לעניינים. לא בגלל שהם כל כך וורקוהולים, א' הם כן, הם גם יותר וורקוהולים מהדורות הקודמים, אבל גם בגלל שהם, את יודעת, יש להם פנאי ויש להם חיים, והם לא מוכנים להתנטרל בכל כך הרבה זמן. מדברים הרבה על זה שהגיל הולך ויורד, בעיקר בגלל שהחשיפה לרשתות היא כל כך אינטנסיבית, וגם שגברים נכנסים יותר ויותר לדבר הזה, כי גם הם פוגשים הרבה יותר דימויים כאלה של איך אנשים נראים, ואנשים שנראים טוב, וההשוואה בלתי נמנעת. כן, זה דבר שאתה רואה אותו? בהחלט אני רואה אותו. אוקיי, גיל צעיר מטריד אותך? גיל צעיר מטריד אותי, אני אגיד לך ככה. אני רואה גיל האלה שמחפשות ייעוץ יורד, אוקיי? למה? נגיד, מה הגיל שאתה יכול להגיד, שאתה כבר לא מופתע כשאתה רואה בקליניקה? אני כבר לא מופתע, למשל, שבאות אליי נשים ב-30 פלוס לניתוח אפיים. אוקיי, מאוד לא מופתע. אבל 30 פלוס זה כבר אישה מבוגרת והיא יכולה לקבל החלטה. אתה רואה נערות? אני רואה נערות, אבל נערות הן יותר מחפשות את הדברים הרכים יותר. זאת אומרת, הן מחפשות להגדיל שפתיים, למשל, זה הולך היום המון בכל טווח הגילאים, והן מחפשות את זה. הגדלות חזה, תראי, יש הגדרה די ברורה של האיגוד הישראלי לכירורגיה פלסטית, של מה מקובל היום. זאת אומרת, מקובל לא לעשות הגדלות חזה לפני גיל 17 וחצי, אלא אם כן, יש איזו סיבה מיוחדת, כמו תיקוני אסימטריה וכו', שאז זה יותר מוקדם. אבל אני חושב שרוב הפלסטיקאים לא יעשו ניתוח הגדלת חזה למישהי מתחת לגיל 17 וחצי, אבל זה לא אומר שלא בנות בגיל 15 עם האימהות שלהם ובאות לייעוץ להגדלת חזה, אוקיי? למה? כי האימא חושבת זה לא יגדל יותר, והילדה נורא קשה לה עם החברות שלה, והיא לא רוצה לצאת לטיולים וכו' וכו'. אז שוב, אתה כפלסטיקאי, א', אם אותם טענות היו נאמרות על מישהי שהיא בגיל 20, שלא יוצאת לטיולים ולא יוצרת אינטימיות, והדימוי העצמי שלה מאוד נמוך בגלל החזה השטוח שלה, אז בהחלט אני תומך לעשות ניתוח. אני חושב שזה פתרון מצוין, אני יכול גם תכף להרחיב על זה, אבל כשזה מישהי בת 15, שאתה יודע שהשד בהחלט יכול עוד לגדול ולצמוח, וגם הבשלות שלה, לעבור ניתוח, הדימוי העצמי שלה עוד יכול להשתנות. בדיוק ככה, לכן זה מוקדם מדי. אז כן, אם את שואלת אותי,
אם הגיל, האלה שמחפשות ניתוחים יורד, בהחלט הוא יורד, אבל את יודעת, אנחנו כפלסטיקאים, אנחנו קודם כל רופאים, ואנחנו לא מנתחים כל אחת שבאה, בטח לא אם היא מאוד צעירה, ויש הגדרות יחסית ברורות לדבר הזה. גברים, אגב, כן. יש ניתוחים שאתה כן עושה בגיל צעיר, וזה מקובל למשל הצמדות אוזניים. הצמדות אוזניים אפשר לעשות כבר בגיל 5-6. אוקיי? מפני שאנחנו יודעים שילד שבאמת יש לו, או ילדה, שיש להם אוזניים מאוד מאוד בולטות, בגן זה פחות בולט, אבל כשהם עולים לבית ספר, מתחילים להקנית אותם ולהציק להם, וזה גורם למצוקות מאוד מאוד קשות. ואנחנו יודעים שבגיל 5-6, שהסחוס באוזניים מודרך, אפשר לעשות את הניתוח בהצלחה מרובה, אוקיי? ולמעשה לתקן משהו כדי לחסוך לילד מצוקה גדולה אחר כך. אז זה משהו שמותר ומקובל לעשות בגיל צעיר. כנ"ל, כמו שאמרתי, תיקוני אסימטריה של שדיים. כנ"ל ניתוחי אף. ניתוחי אף אפשר לעשות היום מגיל 16, כי האף גומר את הגדילה שלו עד גיל 16. גברים, מה קורה? איזה שינוי אתה רואה שם? אם פעם הייתי רואה על כל 10 נשים, הייתי רואה גבר אחד, אז היום אני רואה שזה... תראי, זה גדל ב100%, זה עדיין לא אומר שזה אותו דבר, אבל גם גדל ב100%, זה אומר שאני רואה 2 גברים עכשיו על כל 10 נשים. וגם זה אני חושב לרשתות החברתיות ולדימויים שאנחנו חשופים אליהם כל הזמן, יש בהחלט השפעה. אני אגיד לך, אני לא חושב שזה השפעה לרעה בקטע הזה, כי בדרך כלל למה באים הגברים? אז הם באים למשל לניתוחי אף, והם באים לניתוחי הצמדת אוזניים, שזה גם היו באים קודם, אבל עכשיו אני רואה עלייה מאוד מאוד גדולה בדבר שנקרא תיקון גינקומסטיה. שמעת פעם על גינקומסטיה? אני לא, ואני לא בטוחה שאני מצטערת. אוקיי. גינקומסטיה זה למעשה זה התפתחות אצל גבר של רקמת שד. אוקיי. ולמעשה יש לו שדיים בולטים, זה יכול להיות במספר דרגות. וזה מייצר מן הסתם סבל ומצוקה. בהחלט. ואני חושב שפעם פשוט אנשים לא ידעו, הם חשבו שהם לבד במערכה, כיסו את עצמם, את יודעת לא, ופשוט התמודדו עם זה, או התביישו, או שלא התביישו וכו'. היום פשוט גברים יודעים ונחשפים לניתוחים כאלה, ואז הם הרבה יותר קל להם ונגיש להם לפנות לפלסטיקאי, לייעוץ, לדברים האלה. מה קורה בעצם כשמטופל או מטופלת מגיעים לאסותא? כן. איך זה עובד? אז א', לאסותא יש מרכז מומחים, שזה חידוש. אגב, אמרת Game Changer, אני חושב שזה גם Game Changer. כי פעם היית אומר, וואלה, לא הלכתי לאיזשהו מומחה, כי נתנו לי תור לעוד 4 חודשים. היום טוב, זה מאוד מוכר, גם ברפואה פרטית בישראל. אז ברפואה ציבורית זה ככה, אבל באסותא, שזה רפואה פרטית, הם עשו משהו מדהים. אתה יכול לכל מומחה שאתה רוצה, כולל למשל אליי, שאני מומחה בכירורגיה פלסטית, להגיד, אני רוצה תוך 3 ימים תור אצל דוקטור אברהמי, או תור אצל נוירולוג, או תור אצל קרדיולוג. אתה מתקשר למרכז מומחים של אסותא, וקובעים לך תור תוך 3 ימים. כמובן, זה לא בחינם, זה לא עמותה לתועלת הציבור, זה פרימיום, זה שירות פרימיום, אבל זה בהחלט אפשרי. אז זה דבר אחד שאפשר לעשות, נכון. מרכז מומחים. נכון. אפשר גם, אני מניחה, להגיע אליך באסותא? לא באסותא, אני יושב בקליניקה הפרטית שלי, כן. אוקיי, אסותא זה המרכז מומחים של אסותא, הם אלה שעושים את הדור, אפשר גם לקבוע דרכי ישירות לדרך אסותא, אבל אז את מקבלת תורים כמובן לזמן יותר ארוך. עוד דבר שטוב באסותא, שיש להם פריסה ארצית, שזה אומר שאני למשל, אני תושב הדרום, והקליניקה שלי בדרום, באשדוד. ואני חושב שזה שיש לך אסותא באשדוד, ואני לא מדבר רק על האסותא הציבורי שמשרת כלל הציבור, לא הרבה יודעים, אבל יש גם אסותא כלניות אשדוד, זה נקרא, וזה למעשה חדרי ניתוח פרטיים של אסותא, בוטיקים כאלה, מאוד מאוד טובים, הם מצוידים ומהממים, ומטופלת שלי למשל שעושה הגדלת חזה, היא קובעת איתי ניתוח, ואני בא ומנתח אותה באסותא כלניות אשדוד. היא תושבת הדרום למשל. יש לה גם את הרופא להתייעץ איתו בדרום, גם את אסותא כלניות אשדוד להתנתח, וגם כל המעקב אחר כך, הכל בדרום. אני חושב שזה מהפכה. ואת ההשוואה בין התנאים במרכז למה שקצת פחות במרכז, דבר שהוא כמעט טריוויאלי. כלומר, זה ברור שאנשים צריכים לקבל רפואה טובה ונגישה, גם אם הם לא במרכז הארץ. נכון. זאת אומרת, זה מתאפשר. מתאפשר לגמרי. אני יכול להגיד לך שהייתה לי גם מרפאה פה לא רחוק מאיתנו מהאולפן כאן ברחוב הברזל,
ולפני 2 סגרתי אותה ועברתי לגמרי למרפאה שלי באשדוד. למה? בגלל שראיתי שזה ענה על צורך כל כך חיוני של תושבי הדרום, שלא, את יודעת, אתה לא רוצה לנסוע לייעוצים רק לפה לרחוב הברזל, שזה נהיה מרכז הפלסטיקאים הארצי, ואחר כך להינתח ברחוב הברזל, ואחר כך לעבור את כל הפולו-אפ שלך ברחוב הברזל. ראיתי שאנשים שגרים ברחובות ובאשדוד ובאשקלון וביבנה ובאילת, אוקיי? ובבאר שבע, שזה עיקר המטופלים שלי, פתאום יש להם כתובת, פתאום הם מקבלים רפואה מעולה, אוקיי? ופסיליטיז מצוין, וחדרי ניתוח מצוינים, גם בדרום. אז אמרתי, בשביל מה אני צריך, למה אני צריך לנתח פה, ולמה אני צריך לראות מטופלים פה? אתה במשך היום מנתח בקפלן, נכון. אתה עושה ניתוחי מוז, בעצם אנחנו מדברים על גידולים סרטניים, ממאירים, כלומר ניתוחים שהם מצילי חיים, אין שאלה. אתה קצת נמצא במסך המפוצל הזה, שבבוקר אומר, אני מתעסק בדברים שברומו של עולם ובהצלת חיים, ואחר הצהריים אתה מסתכל עלינו, ציבור הפציינטיות והפציינטים, ואומר, נו, חבורת משוגעים, לכו הביתה ותקבלו את עצמכם כפי שאתם. אז בואי אולי נלך אחורה קצת. אתה יכול להגיד כן, ואני אעבור לשאלה הבאה. לא, התשובה היא לא. אז אני אתן לך למה. הרבה אנשים לא יודעים מה זה פלסטיקה. את יודעת, פעם שאלו אנשים, כשאתה חושב פלסטיקאי, מה אתה חושב? אז ישר המילים שאמרו זה... פלסטיק, זה בא מפלסטיק, זה משהו מלאכותי. אמרו, את יודעת, אמרו ציצים, ואמרו כסף, ואמרו דברים, לא מבינים בכלל מה זה פלסטיקה, אז בוא נלך אחורה. פלסטיקה זה מהמילה היוונית פלסטיקוס, שבעצם המשמעות שלה זה ליצור או לעצב. ופלסטיקה זה תחום שלם ברפואה שמתעסק עם הצורה והתפקוד של האיברים החיצוניים שלנו. מה שאנחנו רואים, מה שאנחנו ממששים של הגוף. ואפשר לחלק את התחום הזה לשתי זרועות. יש את ניתוחי השחזור, שהתפקיד שלהם זה להחזיר צורה ותפקוד לאיבר שנפגע או לאיבר שנולד פגום, זה שחזור, ויש את ניתוחי השינוי, שהתפקיד שלהם זה לשנות, לעשות מודיפיקציה באיזשהו איבר חיצוני. אוקיי? וזה יכול להיות מסיבות קוסמטיות, שזה מה שקופץ לכולם בראש, אבל זה יכול להיות גם מסיבות רפואיות. ואני אתן לך דוגמאות, אם תרשי לי. ניתוחי שחזור למשל, מה שאנחנו עושים, אז נתת למשל אותי. אני עובד בקפלן, נהל את השירות לניתוחי מוז. מה זה ניתוח מוז? ניתוח מוז זה ניתוח שאתה מסיר באמצעותו סרטני עור מהפנים, שיכולים להתיישב על האף, ואז אתה צריך לעשות גם שחזור, כדי שלא תהיה פגיעה בהופעה. אני מצד אחד מוריד את זה תחת מיקרוסקופ, זה מאוד מדויק, ברמה ממש של תא, של ממש תאים בודדים שאני יכול לראות במיקרוסקופ שהוצאתי את כל הגידול, ואז נותר חור. שזה יכול להיות נגיד על האף, על קצה האף, שהוא חור קטן, של קוטר שלו 0.5 סנטימטר, זה יכול להיות לפעמים גם חצי אף, או כל האף, אוקיי? אתה לא יודע, אתה נכנס לניתוח שאתה מוריד גידול סרטני, אתה לא יודע איפה תסיים. ואז מה שיפה וייחודי זה שאני צריך לשחזר לאותו גבר או לאותו אישה את האף שלהם בצורה הכי מדויקת וטובה ולא מעוותת, ושתאפשר להם עדיין לנשום בצורה טובה. זאת אומרת, זה דברים מאוד מאוד חשובים, וזה ניתוח, דוגמה לניתוח שחזור. הם דברים קריטיים, והם דברים שאני לא חושבת שאפשר יהיה להתווכח על השאלה האם הם משפרים דרמטית את איכות החיים של אדם. וכשאתה פוגש בחורה צעירה, או בחורה לא כל כך צעירה, שבסופו של דבר צריכה גם לקבל את עצמה. זה מין גבול מאוד דק. זה גבול מאוד דק. מתי אנחנו בעצם עושים איזה שיפור שהוא סביר, גם מבחינת הסיכונים שלו, והוא באמת ישפר את התחושה שבה אדם מסתובב בעולם, או נכנס לרעיון עבודה, או הולך לדייט, וזה קריטי. אני לא מזלזלת בזה לשנייה. אבל זה גבול דק, מתי זה נהיה איזה מין מרדף חסר תוחלת אחרי איזה שיפור לא אפשרי. זו שאלה מאוד טובה מה שאת אומרת, שוב, את מדברת על ניתוחים הקוסמטיים, ניתוחים שינוי קוסמטיים. נכנסת בחורה, בוא ניתן לך קלאסי, אחרי צבא, בת 22, 23, ואומרת לי, אני רוצה הגדלת חזה. ואז אני אומר לה, תקשיבי, אפשר לעשות הגדלת חזה, על ידי ניתוח. ניתוח יש לו יתרונות, אבל יש לו גם חסרונות, יש לו תופעות לוואי ויש לו סיבוכים. ואני יושב ומסביר איתה אחד איזה סיבוכים יכולים להיות מהניתוח הזה. וכשאני מסיים את השיחה והיא שואלת אותי שאלות, ואז אני אומר לה, אז מה את אומרת? אז חלק אומרות לי, אוקיי,
לא ראיתי את זה ככה, תודה על הייעוץ, דוקטור אברהמי, אני לא אעשה את זה. וחלקן אומרות, תקשיב, אני במצוקה, אני לא אוהבת איך שאני נראית, אני שמה לב שכשאני יוצאת מהמקלחת, אני בכוונה לא מסתכלת בראי, כדי לא לראות את הגוף שלי, אני נמנעת מיצירת אינטימיות עם בן זוג, אוקיי? אני לא מוכן שחברות שלי יראו אותי בלי חולצה, ככה שאני לפעמים נמנעת, היה מסיבת, אני אתן לך דברים שכבר אומרים לי, היה מסיבת רווקות לחברה שלי, לא הלכתי כי זה היה בבריכה, זאת אומרת, זה דברים מהמציאות שלי, שמעתי את כל מה שהסברת לי על הניתוח, ואני עדיין רוצה לעשות אותו. אז עכשיו, שוב אני אומר, אני לא שוכח שאני קודם כל רופא, אבל אני באמת מאמין שבניתוח יחסית קצר, אוקיי? שאומנם יש לו סיבוכים, אבל ממש מעט סיבוכים, יחסית למה שזה ייתן לה, שזה רווחה נפשית וגופנית, שיפור בערך העצמי שלה, שיפור בדימוי העצמי שלה, יכולת ליצור זוגיות יותר, וזה לא, אני לא אומר לך סתם, זה מחקרים שעשו פסיכולוגים, לא פלסטיקאים, שהראו שכל המדדים האלה משתפרים, אז אני יכול לעשות את הניתוח הזה, או אני יכול לשלוח אותה, לפסיכולוג, לטיפול ארוך, כי זה לא, את יודעת, פסיכותרפיה זה לא בזבנג וגמרנו, לטיפול ארוך מאוד, שלוקח זמן, שיעלה לה כסף, של חייה החולפים לנגד עיניה, כדאי פשוט. מבחינת עלות תועלת, וגם לא תמיד פסיכותרפיה תגרום לה בסוף להגיד, כן, אני עם חזה שטוח ואני אוהב את עצמי, לפעמים לא. ואז, כן, אני חושב שהפתרון הזה של לעשות ניתוח לאותה מטופלת, הוא בהחלט פתרון טוב, ואני רואה את זה, תקשיבי, אני רואה את זה. אתה רואה שביעות רצון, ברוב המקרים. אני חד משמעית, כן. אני רואה נשים, אגב, יש אתר אמריקאי בארץ, אין את זה, שנקרא Real Self, שיש שם את כל הניתוחים הפלסטיים והפרוצדורות הפלסטיות, ושואלים תמיד, מי שעבר את זה, צריך לענות שם על שתי שאלות. Would you do it again? האם תעשה את זה עוד פעם? והאם תמליץ על זה לחברים, לחברות שלך לעשות את הניתוח הזה. למשל, בהגדלת חזה, זה 95% אומרות, כן, הייתי עושה את זה שוב, והייתי ממליצה. בהקטנות חזה, 98%. אוקיי? רק שתביני. למשל, באפים, זה יותר נמוך. בכוונה, אז אני לוקח לך למשל הגדלת חזה, שזה נראה, סיליקון הכי נורא, אבל תראי איזה סביבות רצון זה יוצר אצל אותם מנותחות, ומה זה נותן להם, ואני רואה את השינוי, ממישהי שנכנסת כפופה, ואתה רואה שיש לה מאוד בעיה, לפעמים, את יודעת, היא ממש מתביישת להתפשט שאני אבדוק אותה, ואחר כך אתה עושה לי, הם באות 3 חודשים אחרי הניתוח, אתה רואה הרבה פעמים בן אדם אחר, כן, אני מאוד מאמין שאני עושה שינוי, לא רק ברמה הגופנית שאני עושה בבית חולים, אלא פה גם ברמה הנפשית, ממש ככה. אני מניחה לסיום, שאתה רואה גם הרבה מאוד מטופלים שבגיעים סביב רצון לעשות את מה שנכנס תחת המטריה של אנטי-אייג'ינג. כן. אתה מסכים איתי שזה מונח נורא? קטסטרופה. זה לא מונח רפואי, בוא נעשה סדר. אנטי-אייג'ינג או מיצוק העור, הוא מוצר על ידי חברות פרסום. ובגלל זה כשאתה אומר מוצר X עושה מיצוק העור, אתה בעצם לא אומר שום דבר, אתה לא צריך להוכיח שום דבר. אגב, אני לא שופטת, פשוט אין דבר כזה אנטי-אייג'ינג, we will age anyway, אנחנו נתבגר בכל מקרה, ולכן מלכתחילה יש כאן שקר. נכון. אז כשאתה מקבל פציינטים, בקליניקה שלך, באסותא, אם אתה יכול להגיד במשפט, מה אתה מנסה לעשות? כדי לעכב את ההזדקנות, אי אפשר. אמת. אם יש דרך, אשמח אם תשתף. תראה, אני בן אדם מאוד מדעי. מה שטוב ברפואה זה שאם אתה עולה על משהו, אתה מפרסם באיזשהו עיתון, שקוראים אותו עוד המון רופאים ומדענים כמוך. ואם פרסמת שטויות, מהר מאוד הם יכתבו מכתבים למערכת, מה שאתה אמרת זה שטות, זה נקרא ספרות מבוקרת עמיתים. וככה מתקדמים. כי אם פרסמת משהו שהוא בוננזה מדהים, כמו מה שאמרתי לך, המיקרו-מתיחת פנים שפרסם מיץ, אז אנשים אחרים יגידו, וואו, ניסינו את זה גם, וזה עובד מצוין, וגם אנחנו רוצים לעשות את זה, וככה הרפואה מתפתחת. ואם זה לא טוב, אז הם יגידו, ניסינו, זה גרוע, אל תנסו את זה אתם. אז כשאתה מסתכל, איזה דברים מוכחים באמת מדעית, כמסוגלים, קשה לי להשתמש באנטי-אייג'ינג, אז אולי מונח אחר. לשפר את מה בעצם? לשפר את הופעתם של גברים ונשים שמעוניינים להיראות טוב בגילם. יפה, בדיוק. כשאת לוקחת אותך למשל, אוקיי? ואת מסתכלת על התמונות שלך בגיל 20, ובתמונות שלך עכשיו שעברו אלו שנים, את רואה שאת לא נראית אותו דבר. מה השינוי המרכזי? השינוי המרכזי זה איכות האור שלך שירדה. מה זה איכות האור? חשבתי שתגיד חוכמת חיים, עומק, תובנות, קריירה, כסף. כמובן,
נכון, אני שוב, הזמן פלסטיקאי, אני מדבר, אמרתי לה, פלסטיקה זה צורה חיצונית. אז הדבר העיקרי שמשתנים, אנחנו ניקח ביופסיה מהאור שלך שהיית בת 20, אנחנו נראה המון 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 קולגן. זה סיב חלבוני שיש אותו בשפע באור צעיר. כשאנחנו ניקח ביופסיה ממישהי שהיא בת 50, 60, אנחנו נראה הרבה פחות קולגן. וזה בעצם השינוי המרכזי שיש לנו עם תהליך ההזדקנות בכל האור, אבל בעיקר רואים את זה בפנים. ויש פתרונות מספקים מבחינתך במחלקה הזאת? חד משמעית כן, יש פתרונות, אין הרבה. תראי, אם את תפתחי את האינטרנט ותפתחי קולגן, את תראי מפה ועד מחר ריב חלזונות ומה שאת לא רוצה, בדיוק. אבל אתה צריך שוב לראות מה עובד באמת ומה פורסם בספרות המדעית ועבר ריוויו של עמיתים וביקורות וניסיונות של אחרים לעשות אותו דבר והם הגיעו לאותם מסקנות. אין כל כך הרבה. יש בסך הכל 5 דברים שמוכחים כמעלים את רמת הקולגן אצלך באור. אוקיי, להגיד אותם או להשאיר את המאזינים במתח. בכל מקרה, אני אגיד על קצה המזלג, רטינול, את מכירה את החומר הזה שיש אותו בכל קרם פנים היום. אז רטינול, יש לו אח גדול שנקרא טרטינואין, שחזק ממנו פי 20, אוקיי? וצריך לקבל אותו במרשם רופא. בדיוק, אבל אותו אתה יכול לקבל רק במרשם רופא, לכן את לא שמעת עליו, דחקו אותו לקרן זווית, כדי למכור לך קרמים שיש בהם רטינול. דברים שאתה יכול לעשות. אז שוב, כרופא. עוד דבר, למשל פציעה מבוקרת של השכבה הפנימית של האור שנקראת דרמיס. אז מה זה פציעה מבוקרת? אתה יכול לקחת מכשיר שכל אישה יכולה לקנות בבית ולעשות על הפנים שלה, וזה יגרום לחימום מסוים של השכבה הפנימית של האור, כדי לא לגרום גם נזק. לעומת זאת, לרופא, אצלי למשל בקליניקה, יש לי מכשירים שמסוגלים לעשות פציעה מבוקרת ברמה גבוהה יחסית, ויש להם גם פוטנציאל לנזק, זאת אומרת, צריך לדעת מה אתה עושה, בגלל זה רק רופא יכול לעשות ולפקח על הדבר הזה, אבל מה שהם נותנים, אם אני אעשה את הפציעה המבוקרת של השכבה העמוקה של האור בצורה טובה, שוב, זה יגדיל מאוד את הקולגן. עוד דברים, חומרים שאני מזריק, חומצה הילרונית אפשר למרוח על האור בקרמים, ויהיה לה איזשהו אפקט מאוד מאוד מינורי על הקולגן, או שאפשר להזריק אותה, ממש להזריק אותה פנימה לתוך הדרמיס, לאזורים מאוד ספציפיים בדרמיס, וככה למעשה היא גורמת ליצירת קולגן. אבל שוב, מי יכול להזריק לך לתוך הדרמיס? רופא. מי יכול למכור לך חומצה הילרונית שאת מורחת על הפנים? חברות קוסמטיקה. לכן את הרבה יותר רואה קרמים שיש בהם חומצה הילרונית, מאשר הזרקות של חומצה הילרונית שהמטרה שלהם הוא להגדיל את כמות הקולגן. שאלת מה אני עושה אצלי בקליניקה? אני גם נגד האנטי-אייג'ינג. לי יש תוכנית מותאמת אישית לכל מטופלת שבאה אליי לייעוץ רפואי, שאני קורא לה better aging. אם נגיד את תבוא אליי ל-better aging, אני אבחון את האור שלך, את אורחות החיים שלך, כן מעשנת, לא מעשנת, כן נמנעת מהשמש, לא נמנעת מהשמש, צבע של האור שלך, האם יש פיגמנטציה, האם יש אדמומיות, 1,001 דברים שאני בודק, ואז אני מכין לך תוכנית שהיא מותאמת אישית, שהיא תכיל איזשהו קרם שמכיל טרטינואין, הזרקות של חומרים שמעודדים יצירה של קולגן, נקראים קולגן בוסטר, ככה וככה טיפולים במכשירים שבאמת עושים פציעה מבוקרת, שזה יכול להיות על ידי אולטרסאונד או לייזר או גלי רדיו, ואני מוכר לך את זה לשנה שלמה. אם מישהי באה לטיפול אחד, אני אומר לה, זה לא בשבילך, כי לא תראי כלום אחרי טיפול אחד. אני למעשה בונה תוכנית שנתית, מצלם אותך לפני ומצלם אותך אחרי שנה, שתראי את ההבדלים. אוקיי? ואם מישהי באה ואומרת, לא, אני רוצה משהו לראות עוד חודש, אני אומר לה, את לא מתאימה לזה. אבל אם מישהי מבינה שהקונספט הזה הוא כמו בעצם חדר כושר, כמו שאת באה לחדר כושר, ומתחילה להתאמן, לא מצפה למחרת להיות גמישה או חזקה, אלא את יודעת שזה ייקח זמן. אותו דבר פה. אם את עשית את התוכנית הזו, את תקבלי שינוי מהותי. וזה לא אנטי-אייג'ינג, זה better-אייג'ינג. את לא תראי מגוחכת כי מתחו אותך, כי ניפחו אותך כדי למתוח את האור, אלא את תראי כמו שאת, בגיל שלך, רק טוב. וזה מה שהמטופלות שלי אומרות. הן אומרות, תשמע, 8 חודשים לא הבנתי מה אתה רוצה ממני, פתאום עכשיו אנשים באים לה ואומרים לי, מה את עושה? וואו, האור שלך נראה מעולה. מה את עושה? את נראית מצוין. וזה בדיוק מה שאני רוצה לשמוע. דוקטור יואב אברהמי, מנתח פלסטי באסותא, ומנהל שירות ניתוחי מוז בבית החולים קפלן. תודה רבה. זה היה מעניין מאוד. תודה. תודה. האזנתם לאסותא טוק, פודקאסט הבריאות של אסותא ורדיו תל אביב.